שלום, אהלן, קוראים לי ניקול. אני באה לספר לכם קצת על המוצרים של פריחת השלווה. הגעתי אליהם בעקבות פרסום בפייסבוק. הייתה לי לשון מאוד מאוד לבנה וכל מיני בעיות בחניכיים, והיה לי הליקובקטר. אני רוצה להגיד לכם שאני משתמשת באבקה ובשמן לפחות 2 ובשנתיים האלה לא הייתי אצל רופא שיניים. אני לא צריכה יותר שיננית, הייתי עושה שיננית כל פעם בחצי שנה. הייתי צריכה אפילו יותר, אבל הייתי עושה פעם בחצי שנה. ומה שאני משתמשת בזה, ברוך השם, אני לא צריכה יותר רופא שיניים. היו לי כאבי שיניים ברמה שחשבתי שאני מגיעה לטיפול שורש או עקירה. וברוך השם, אני לא צריכה, זה גם מלבין את השיניים. זה גם מלבין את השיניים. אז מי שרוצה לא להתלבט, מכל הלב אני ממליצה, באמת אין לי שום רווח, אין לי שום אחוזים, אין לי כלום, אני באמת לקוחה מאוד מאוד מרוצה.